אז מחר, קודם כל ירידה ניכרת בטמפרטורות, רוחות שילכו ויתחזקו, אבל כל הסיפור הזה מתחיל הלילה, ככה ממש בקטנה, וילך ויתגבר מחר בשעות הבוקר. זה יתחיל קודם כל בצפון עם גשם שירד מדי פעם, לא מאוד עוצמתי הלילה, אבל כבר בבוקר כן יתחיל להיות חזק יותר. טמפרטורות עדיין סבירות, לא יורדות בצורה מהותית הלילה באופן יחסי ללילות האחרונים. 7-9 מעלות בערים, 12-13 ליוך מישור חוף, 11 בצפון הנגב, 17 מעלות באילת. הנה מה שצפוי לנו למחר, גם הרוחות מתחזקות, גם גשם שירד ככה מדי פעם, בעיקר בצפון, אבל גם במרכז, יכול להיות מלווה בסופות רעמים וברקים, אבל כל הסיפור הזה גם מתחזק מחר במהלך היום ולקראת שישי. אלה הטמפרטורות כבר מחר, ירידה ניכרת בטמפרטורות 9-11 מעלות בלבד בהרים, זה ממש קר, לאורך מישור החוף 13-16, בצפון הנגב 17 מעלות, אילת 24 מעלות, אז אמרנו במהלך היום, גם הגשמים מתחזקים, גם הרוחות מתחזקות, אבל השיא הוא בעצם בחמישי לשישי, ובמהלך יום שישי עצמו, תראו איזה ירידה בטמפרטורות מקסימום בירושלים, 7 מעלות בלבד ביום שישי, המערכת הזאת נחלשת משמעותית ביום שישי בערב שבת, ככה אולי מדי פעם קצת גשם, לא הייתי מבטלת תוכניות בגלל הגשם, אבל כן יהיה קר, הרוחות כבר יחלשו ביום שישי. ראשון הפוגה, שני נכנסים למערכת חדשה, שכמו שזה נראה נכון לעכשיו, תמשיך גם ליום שלישי, היום שבו מתחפשים, מאוד מאוד קר. בקיצור, נמשיך ונעקוב, מיכל. תודה, שרון.